אני מבקש שתשמעי. תשמעי. שהייתה שרת התרבות רגב שהייתה אצלי בסטודיו היא עכשיו היא אחראית על כל התקסים האלה. איך 75 ראית? שזה לא נמצאים פה. מה? סמוטריץ' Thank you.
מתכננת. אשתו של נתניהו, ראית אותה? אשתו של נתניהו? לא הבנתי, ראית את אשתו של נתניהו? זה הבן של פוץ. תשאי לי ביום עצמאות. Check.